עכשיו אתם עוצמים עיניים, פורסים ידיים לצדדים ומנסים לדמיין כיצד אור לבן נשפך מלמעלה, סוג של אלומה כזאת. תנסו, תחפשו אותה, היא לוקח לה כמה דקות עד שהיא מגיעה. חלק הגיע, חלק לא הגיע, ואז היא באה עם כאילו סוג של טוש כזה של אור לבן כזה מציף אותנו, והוא מנקה אותנו. איפה הוא? אבל למה הוא עושה לי שם? ואז אתם מברכים את עצמכם ואת המשפחה שלכם ואת המדינה. שהחיינו והגענו לזמן הזה.